ليلي משחק בשביל הסמל ומטריף את הקהל רק אל תהיה כמו ורד ודן שתיהם תקעו סכין בתוך הגב הלכו אחרי הדולר והשטר היום אין סיכוי לחזור כבר לבית הרולה מאז הוא ידע שאין לו ברירה עבר חורפים וגם עונות קשות נשאר נאמן וראה את הבגידות שער העונה נגד קריית שמונה הצלה מהקו תחנה אחרונה הניף את הגביע הגיע לפסגה ואם תמשיך ככה תהיה פה חג